נסיעה ראשונה ברגל, יום רביעי לטיול. כל אחד מנחש קדימה עד היכן שהוא אוהב. תוכים אל הלא נודע, אל הלא נודע, אל הלא נודע. אהלן, בוקר טוב. הנה הם מגיעים, צוות השינים. אנחנו במאגר רשת, עדיין יצאנו מספרן. הנה חבר'ה ברכיבה חלילה לעבר הכושי, והנה זה אמיר. שמש בעיניים, לא רואים הרבה. באחד שהוא עובר. אשתי בחוץ לארץ, תטפל לי. החבר'ה מתים מקנאה. זה טוב או רע, שם בלא נודע. לא נודע, לא נודע. לא נודע, לא נודע. לא נודע, לא נודע. לא נודע, לא נודע. ביום שני אני הולך אל הקולנוע, בטלפון ניסיתי להזמין את נועה, למרות שדי נעים לבד להיות בסרט, אומרים יותר נהוג ללכת עם גברת. אמרתי לה אעשה טוב על כזה, לא להפסיק לרכב. העיתונית כתבו ביקורת על הגובה, כששאלתי אם אפשר איתה לקבוע, אמרה בוא איתך רק עם אופנוע, רק עם אופנוע. אנחנו עכשיו בהפסקה בכניסה לנחל יהלון, יום רביעי לטיול, היום יום שישי. יוסי ורוני מגיעים עם מצב רוח טוב אחרי 45 קילומטר, יותר טוב מחדשים. וכאן יש לנו את דודי שמפנק אותנו, שהוא גם מכין את הפסטה והקפה. לא משנה מה לשחק, הכל עניין של תחלואה. חברים עייפים, עוזבים את האופניים, מתכוננים למנוחה ארוכה ונחמדה. הצגה שנייה, הסברתי לה שכאן הרכב לא קובע, ושיותר חשוב לאן אתה נוסע, אך נורא
לנחל בוגי יעלון. חבר'ה נחים כאן בשלווה. שמעון השכנועים שלי חלפו רונן. ללא שומע. רק 9:30 רוצה לראות קולנוע ולא יכול כי לא דאגתי לאופנוע. רק עם אופנוע, רק עם אופנוע, לא משנה מה משחק, הכל עניין של תחבורה. בגלל סוס על כוח סוס לא הייתי הצגה שנייה. טוב, זה שמעון עם שפשפת, אומנם קשה לראות אותה כאן, אבל היא מסתתרת היטב מתחת למכנסיים. למרות מצבו העגום הוא מגלה חיוכים רחבים, שזה כבר פוזיטיבי. 5 קילומטר, מדע רוח נוראית בפנים. בסוף אמרתי נועה בואי נשכח מסרט, נסגור עניין יפה נדחה לפעם אחרת. סגרתי טלפון, חייגתי חי של מונדה, אחי סגרה לה כי לא היה לי הונדה. רק עם אופנוע, רק עם אופנוע, לא הייתי הצגה שנייה. חבר'ה, נאות צמדה, הגענו. זה נראה כמו מקום נטוש במערב הפרוע. שתראו איזה בניינים יש פה. זוז נועם, זוז נועם, זוז נועם, אתה מסתיר לוידאו. הללויה. גם את זה. כל 17 בני הדודים שלנו נמצאים פה בפנים. לא שאלנו. הגיבור, הגיבור. הנה הוא. אפילו לא הרג אותו, כל הכבוד. גם גישון. זהו, הם לא פוגעים בבעלי חיים. ומה שעשינו ביום הרביעי לטיול, 64.23 קילומטר. סך הכל רכיבה 4 שעות 44. average speed 13.52 וגובה מצטבר 654.